اخي لرجع زهقت كتير. يلا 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 אבל ילד, גרוע! ילד, אני חבר אותך עם ילד. פון, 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 בואו אני גם קצת עם ילד. יואו, תחשיב, הוא חססן מסריח. הוא לא יודע לשתמש בפעם. ככה כל SMG, ככה כל SMG. הכל SMG? קח את ה-SMG הכי מרסס שקיים עכשיו. קח את... לא, לא. את ה-SMG שיש עכשיו, איפה הוא? עם מחר הזה שמרסים אותו. אני לוקח פאמפ, ותאיר הכי מרסס שלי, וניתן... ניקח איזה... איזה פעם שעורה פעמיים ברציפות. כי אתה מעצבן אחי. אבל זה לא הייתי אני, לא אני שואלתי את הפנגית. וגם לא מעצבן. הכל התגיע שם מעשה שירה. יש לי, תסתכל, תסתכל, אופי, אופי, אופי. זה יפירים על התחת. לא אחי, אתה אמור שאני שודר אותי, זה לי כוח לך. זה היה. מה אני עשיתי? זה הפעם. מי, אז מי זה אמר על זה? מה, מה? לקחת הכל לסמי? מה? לא, לקחתי כל נשק מרסס יותר. תקשיב, יש לו... נשבור אותם מי מסיס. למה אי מסיס? איך אי מסיס? הוא גרוע. אחי, נתיר את הרק עם מאיר. אחי, הוא גרוע. למה גרוע? אני מביא לך... אופק, אופק, קח את הלוט הכי טוב שאתה יכול לחזור עליו. אני לא אגיד לך לוט. אחי, טוב, מה שמסבין אותי שתי... שתי כאילו אתם נכנסים לרד, ואז הם באים מלמעלה. לקחתי נשק ישן כזה, לא ישן. לא זכר הזה. לא זכר הזה, עוד לבן. בעצם קרי אורנה? עוד פאק, עוד פאק? תקשיב, אתמול קראתי עליה ברגע ש... עוד פאק? מה זה היה, אחי? למה? אבל למה? מה פתאום? וואו, הוא שינה עבור את המעקב עלי. מה שלא עוזר שלהם? מה זכר הזה? אחי, זה לא עוזר, נראה לי תוקע נודים. גם לך! מי עושה את הקול של דונלד דאק? נחש. אה? אני עשיתי את זה. אני לא יודע. אם פוליטי... אני לא רואה איפה אתה תמור, הוא לא פלאפל לדבר, אתה יודע. יו! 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 זה היה פייר, אבל אני עדיין הרגתי אותך. יו! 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 Nice move. Come on. Come on. Ain't you?
אני שלושה כזה. עם בוגי. בוגי. בטח עם ויבקס עם בוג. מה? מה קרצה? מה קרצה? וואי, שיתו את ג'י. בוג. אחי, איזה מדרגה גרוע, לא יודע. כולם גרועים, זה לא משנה. רוצים אחרי זה טריאס? איתך? לא, סתם. הרנה או הרגיל? די, אחי, מה, הוא עוד פעם תוקע מה אני מעל את הזה? אלו, אלו! מה זה לפנות? מה זה היה? לא יודע. בדע! מה זה החרה הזה? זה נורי, נורי, חבר בין החברים. יו! יו! הלו! אופי, מה אתם עוגים? אחי! יואו, איך איזה צולם, אני מה כל כך הולך? אופק, אני לא הבאתי לך, אני לא... מה, מה שאני עשיתי לך? כן, איזה צולם. אני אצלם את הכל היום. יואו, יואו, ועוד יואו. מה, זה לא פגעת לך? יואו. וואי, אוכל, נתתי לך את החיים. אחי, נודר זה עבר דרך הרצפה. מה זה היה עכשיו? איך אני 62 קיל? אני גרוע! נכון. אני באתי לך, סתום! אני גם לא נכונה! איזה אימא, עשיתי לו נשבע אחי, עשיתי לו לייזר של החיים. לא בא, חכה, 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 הוא מועל ליח. עכשיו הוא ליפוך עכשיו 270, אבל אחי. אני תנפלה, אני לא מאמין עליך. כן, משחק הזה. רגע! מה לך הרבה? יאללה, תוריד, תוריד את האמסיס, יאללה. מה אתה אין בו? יהיה בו, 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 בו. משהו יפה? מה אחי, רד, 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 ילד! הוא מסנייפ דפקתי לו. תגיד לי, הוא מתבגע לך, אתה הוא. אני מעביר דפקתי לו מסנייפ. וואו! זה לא קרה לך! מה קרה? מו, אחי, זה פגע לך? Just a minute, אחי, בהתחלה הייתי מגן. הלו. זה ילו. יאללה, כולה מלחמה. זה דבר נראה. לא, לא. ילד, די לבר הזה, תפסיק לעשות חוונה. די, לא, זה רגע. הלו, אני אמנה פחה. לא, אין את הנדבר הזה. הלו. הלו. איפה אני נותנת? יחלת על הגבר הרבה. שלום, מי, מי. תקשיב, תקשיב, איפה, איפה,
הילד הזה? נו, איך קוראים לך ילד עם הגיבורת על? אני לוקאס. קוראים לך לוקאס? מה? אתה בגיל הרוג אותו? לוקה! מה? לא יודעת את זה. שפוק, תקיד. רוב אופק חשבת, הוא פגיע את הרוגים. תקיד, נכון? מקודם היית למעלה וכיוונת עם הסנייפר? מה? מה? נכון, מקודם היית למעלה וכיוונת עם הסנייפר? כן, מה קרה? הנה, ככה, ככה. כי עמדתי במקום והצלחתי לך. לא, תקשיב, פגעתי איתך, פגעתי איתך. מה אתה מבקש? אני לא, אני אחי, רגע, נו, תסתמו שנייה, אתם רוצים לצחק? הרי נחת... מה? סבבה. אני צריך להקיק, מי אתה פגלו לו? אה, תודה! אני אבוקי ועוד איזה מישהו נראה לי. טוב, אני זה... איך קוראים? לוקאס, קוראים לך? לוקאס, לוקאס, כן. יואו! תקשיב, זה ממפה אחת המטורפות. רוזיק פה אקסי. אוקיי, עכשיו הולכים פה. יש פה איזה... מה ביי? הלו, זה אני יכול לעשות בו מלא אקסי, יכול להיות רמות בחינם. תן את הפה שלך. זו פיה שלך. תן את הפיה שלך. את באת. למה יש מישהו מאחורה בך? למה אני נספק? זרקתי, זרקתי. רגע, איפה אתם? מה? לא חכם. אני הולך, אני הלכתי להשיג אקספי, איש אקספי. איך, כמה אני רוצה? יש פה חנות אקספי. אתה פשוט יורה בחיות, אתה פשוט יורה בתרנגולים. יש לי משהו שמביא אותי ארץ. מה, איפה זה אבל? מה, זה מפה כאילו? לא, בואו אחריי, גיבורת העל, בואו. זה באחד העצים, זה באחד העצים פה. גיבורת העל, לא לתפוס, גיבורת העל, אתה רוצה אקספי. יש פה גם עגבניות, שאתה יכול לאכול. הלו, איך לא הגעתם לקילים שלי? זה לא מביא. מי אתה ללובי? אף אחד. אף אחד, מה זה לא נותן? סליחה, פה. איפה השיר? הנה, AFKXP בוטן. אני צריך נשק יותר מרסס. נו מה, כל משנה! אחי, אני הולך להפיק קצת... בואי, אני מתאים לך. למה? טוב? למה?
שאין לי כוח, שחקו. אחי, אנחנו רוצים להשיג קצת אקספי, זה כיף. גמרתי אותך. אני הייתי יכול לגמור אותך, אתה לא רשום, אני מביתה תקשיב, אחרי זה אני אצטרך להגיד מישהו, אבל את איך קוראים לו? לוקאס? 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 למה להקיד אותי? לא, לא, את לוקאס הזה אני לא מכיר, את לוקאס אני לא מכיר, כי הוא קרייר, ואז אושר נגד דינואל, אני צריך לעשות את זה גם, כי אני רוצה ארנה. מי זה אושר? איזה סקיל? לא הגיבורת, אלא שאני. מרוצים לו. אני טוב עם... באמת שאני טוב בנונסקופ, אני לא יודע מה יש לי. אני חושב טוב, אני הכי טוב בכיתה. מה זה קשור עכשיו? בכיתה ג' בטח. בכיתה, כי הוא כיתה ג' איך ג' אז ד' א' א'? לא אגבר. וואטה, פאק, איזה חמור אתה נודר. איזה טמבל. אני יכולה להרוג, בלי לדעת, בלי שסנאיקים. אבל אני מבחינים. אופה, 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 יאללה, בנה! אושר, אתה יכול לתת לי שמה? אחי, נו, אתה ראית את זה? די, נו, אין לי כוח! נו, אנחנו עושים את זה... מה עם ארנה? שלושתנו? מי ומי ומי? מה, גם אני? כן. תקשיב, זה מביא מלא נקודות, זה גיוני. אתה לא תהיה, אין לך במה לעלות, כי אתה לא תהיה, אין לך בת אלפס. אבל ארנה, נכון? כן, מה יש לך? זה בסע שני, אתה בין, כן. חדמש. אבל אל תהיו נובים. אני סומך, לבינתיים אני סומך על לוקאס. אני נוצח את הכי טוב שלי. אבל עלו עם מי נוצח. מה, זה כאילו עושים החלטה כאילו מי שלא מתוח לנצח או משהו? חכו, לא, עצרו רגע, לא, אל תרגו, אל תרגו, אל תרגו, אל תרגו, אל תרגו, אל תרגו. טוב, הנה. אוקיי, בואו אליי, נו, אליי, בואו אליי, בואו אליי, נו, אליי, בואו אליי. נו, בואו אליי, אתם עושים מוב וואן. מי שמנצח זוכה איתנו להיות בטריות, זה עד אחד. לא אני זהו, לא אני והגיבור עצמא. חכה, אני מביא עוד נשק, חכה, אני מחליף את הנשק. אופק, לא אמרת אני והגיבור עצמא. מי שרוצה שיקח את הפיקקס. זה בחנות הזאת. נו, אתה יכול לעזור לי? אופק, אתה נגד הגיבור עצמא? לא, אתה נגד מי שהיו לי קודם. אבל איך עשית את הפיקקס? את הזה? רוצים לראות את הסקילים האמיתיים שלי? בוא תראו. חכה, חכה, חכה. נו, זוז רגע, זוז רגע, זוז רגע, נו! יואו, הוא תירב. חכה רגע, אני אעשה רגע... נו, אושר, שחרר, יאללה, בוא. אושר, אני ארוג אותך. נו, בוא! זה איזה מתים? למה, למה? כי אתה לא בא, בוא, בוא. בוא, בוא. מה אתה רוצה, ילד? מה? מי שאולה אותך איך הייתי לפני? שאני אבוא אירה בך לאן. די, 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 די. מה, אבל למה? למה? טוב, טוב. בוא, נו, אושר, בוא. אני אמצו. נו, איפה לא מסתכל עליהם? בוא נראה מי נצח.
איזה רפה, אבל איזה חסן מודר, איזה רפן, הוא יודע... אחד אפס ליאור שבאת לו. הראשון שמגיע לסטיין מנצח. אחד אפס ליאור. זה השלום, זה השלום. אם הוא הורגתי זה לא עופר כי אני איתנתי הרגע את המשך. וואי, ללואה יש בילדינג באמת גרוע מאוד, סליחה. שיט. לא, לא, סתם, סתם, תעלה, תעלה, תנסה לעלות, סתם את עופר. אבל מה, אתה עשרו שלו קווי. לא, אני מנסה לעלות כי נפלתי. לא, אבל ראית למה... אבל היה זה לא היית מנסה לעלות. מיפי! הוא הורד על זה. מני, מני, מני. אושר, אתה עשית סקווי והפלת אותו. תמשיכו, תמשיכו. אבל למה הוא חייל עם הילדה? זה הילדה בסמים. הילדה בסמים. אחי, מה זה קשור? תראה, מי שהפיל אותנו הרגע, זה לא פייר. לא רוצה, זה לא משהו. אושר, אתה הפלת עם הסקווי! אתה עשית את הסקווי והפלת. טוב, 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 לא תתן את המציא. בקיצור, אחד אחד. ותוציא אילים, אסור אילים. הנה, טוב לך, שוקווי אני משאיר, לא אכפת לי. מה, אסור? אחי, זה הרגל! זה הרגל! מה הרגל, אחי? מה הרגל? אחי, אתה הורס את כל הבניות, זה לא מה שלנו. אחרי זה אתה חזר, בגלל זה מה אתה? יאללה, מוכנים? כן. לא, זה לא מבטא, זה השלוש. סמים קוצים כל שנייה, אני שומעת סמים קוצים. זה לא הייתי אני. אז מי זה? אני, אני. יאללה, נו, איזה סתיו. בוא נראה מי נצח. אני כמה שיותר להתחבק, זה מחיים. מי? נו, אני נצח. יאללה, ראונד אחרון, מי שמנ... אה, לא! אם סתיו מנצח, יהיה ראונד אחרון, ואם לא מנצח, עוד לא מצטרף אלינו. אם עכשיו עושה מנצח, אז... לא, אם עכשיו נו מנצח, נו מנצח. אוי, סליחה, נואל, אני אתן לי להרוס פה, סליחה. נו, אבל למה? כי אני עושה רגע אימפולים בשביל לשבור את הדברים פה. כמה לעבודה. מה, תפסיק לבנות, הוא מנסה לעשות משהו, הוא מנסה להרוס את הבניות. בוא, יש לי פה עוזי. תבנו אחת חדש, יש לי פה זירה, יש לי פה זירה, בוא. רגע, בוא נבנה מה נבנה חדש. הנה. שנייה. אני פה, מה, אתה מסגר אותי? מה זה? קדימה. אוי לא, נועה פגוע, רק. מה זה החייל הזה? נשבע אחי! נשבע אחי! תן לו תורה חיים, יאללה, עד ארבע, עד ארבע! הוא אחד ואני שלוש. מה זה החייל הזה? תוריד את האמצע, תוריד את האמצע, יאללה. אין לו אמצע! הוא בסדר שלו! אני מודיר שהוא לא כיוון עליי, אני יכול לשבע לך שהוא לא כיוון עליי. נו, וזה רגיע, אני רגיל לא לכוון, מה אתה? רק בוא תמכוון. הנה, אני אותי לא רגיל, הנה, בוא, לא, לא, לא. נשק עצמי, לא, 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 אם יש חיים, זוז, אני צריך להרוג. וואי, מה אני חפיץ ממכם? שמש לי עוד שקט. תן לי לא רוצה עשרים, תן לי לא רוצה עשרים, יאללה. למה אתה הרג אותו? אהבתי בשבילי לימור. שקט רגע, שקט רגע, נו. זה כל היום, מהר כבר. יאללה, נו, בואו כבר. תעבור את הדושים. אוקיי. מה שאתם עושים, זה מי שעכשיו מנצח, זוכה, ומי שמפסיד, מקיקים אותו. יאללה. דקה, אני מוריד לנו אל 20 חיים, בגלל ש... יופי, זה יאללה, אני בא אליי. בוא, תעלי למנה.
עכשיו נשכב פר, ונראה לי שהוא ינצח לפי ה... נועל, נועל, אני נותן לך את המקום, לא, אני לא. נועל, אל תהיה טמבל. גם סתיו, סתיו, יאללה. איפה הוא בכלל? נראה לי מישהו מתאמץ יותר מדי, נראה לי מישהו מתאמץ לא סתם את ילד שלו, לא יודע. אחי, אם אתה שומע את השאלה שלי, אתה חושב שזה נקלט בשאלה. תגיד לי אם זה פוגע בך. שואו! עמדתי במקום, מה אתה רוצה? טוב. אל תעבור. אני רואה לי אותו לקרע, כי יכול להיות שוסני. יש לכם חצי דקה, בואו נשים, אם הם לא שמים אותו חצי דקה, זה שם. חכה, אני שם סטופ. חצי דגה אחרונה, אתם צריכים לפרוש את חצי. אבל הוא כל שנייה מתחבר. יאללה, אני נותן לכם 20 שניות. זה על החיים ועל המוות. אם סתיו לא התחיל לתקוף, הוא מוקק נראה לי. מת. חרש שלי. שורי כבר את האמסיס, לא רוצה, אחי, זה לא פייר. בוא מולי רגע, נואל. אחי, זה לא פייר. רגע, בוא נשאל אותו, נואל, אתה מסכים על 5, ויהיה לך 4 ולא 3. יופי. נוגר זה לא פייר, לא יפה. יש לי תחושה שאפילו שם... אחי, נראה לי הוא שם אפילו אילי. יש לו 3 ולי יש לך מוצאתי. לא, יש לו 4, יש לך 4 ו-5. עד 5! זה אחרון! לא, יש 3 וזה עד 5. זה אחרון, אין לי התבכיינות עכשיו. מי שמתבכיין בסוף באמת מוקק עכשיו. כן, עכשיו זה... אבל הוא כל שנייה התבכיין! ואם אני עכשיו ימות, אני מתבכיין, אחי, אני מתבכיין. אתה יודע למה אני אומר את זה? אתה יודע למה אני אומר את זה? אתה מרמה. אתה יודע, אתה לא שמת... אתה לא שמת... יאללה, בואו, לא, בואו! אחי, גם קודם ירד... קודם גם ירית בשביל... בשביל להיות... נו, בואו! אני אני פותח. בוא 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 תעלה לי למשאי, בואי, קח לי למשאי, בוא. אתה בא למשחק? בוא בוא בוא. כנס, כנס תלכו. אני צופה בהם. בוא אחי, יש פה משחק. בוא נראה, בוא נראה. רגע, לא, מיטיל. מה, רגע, בניות נפלו, לא פייר. ולא ירדתי בו, ירד בי נפלו. זה עד החיים ועד המוות, זהו, זה אחרון, אתם יודעים. לא אחרון, זה עד 5. אם הוא אנחנו לא מנצח, הוא ניצח וזהו, נגמר. אם עכשיו הוא אושר מנצח 4-4 וזה גמר. עכשיו אנחנו בחצי גמר, כל אירוע מנצח. אם אני מנצח, אני 30 יואו! עכשיו אני נגד מישהו או שאתם רוצים להתחיל על זה? אני מסריח. לא, נשחתי זה. והוא עוד... אופק זה פייר כי הוא הוריד לי חיים, הוריד לי קאמפ אחד והרגתי אותו כאן 30. רגע, מה, אני בטוח? אני בטוח מזכת? הרגתי אותו שהוא תקע לי את סוף לא. אופק זה נחזר. יאללה, עשו לארנה. כן, קצו ללובי. אז אני ניסחתי. כן. נו, נו, בוא, מה ארנה? בואו סקוט רגיל וזהו. אבל רגיל זה חרה, רגיל זה חרה. בוא תקשור, אחי, אחי, יכולים להפיק ככה קטרים. מה אכפת עם הקטרים? אני כבר סתיים, לא אכפת לי. גם אני. לקחתי, אני התחלתי לשחק בעונה החדשה אתמול, ואני אשכר עשיתי ווין בארנה עם 20 קילים. טוב, אני אצטי שמונים. סוף, סוף, סליחה, ילד עם סימון 1-1, איך טוב קוראים לך עם המספרים בסוף. סליחה.